בוקר אור לכולם, ברוכים הבאים לשיחות עם הכהן הגדול אדמה בממד החמישי, פה ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב רועי, בוקר טוב נורקה, מה נשמע? בוקר נפלא, הכל טוב, כיף להיות כאן, כיף לחיות, וכיף לשדר ולקלוט את כל האורות האלוהים שמגיעים אלינו ברגע זה. האמת שאנחנו חיים בתקופה כל כך עוצמתית, היינו פה רק לפני שבוע, סיימנו רצף של שידורים, חמישה במספר של הביקורים שלנו בערי המסתורים במעמקי פנים כדור הארץ. סיימנו עם עיר האור ירושלים בממד השמיני, שבוע שעבר. את זוכרת מה עשינו פה? אני חושבת שזה היה באמת הדובדבן, אפילו שלא ידענו, אבל אני כל השבוע עוד מהדהד לי השיעור הזה עם המטטרון ועם החוזים שלנו. ופגשתי הרבה אנשים שעשו את התהליך הזה, והם עדיין קוראים תהילים יום-יום, והם מרגישים שהם מאוד מאוד התברכו לעשות את התהליך הזה. זה באמת תהליך עוצמתי ברמות שקשה לתאר בכלל. גם אני עושה אותו על בסיס יום-יומי, ואני מודה למטטרון ומודה לזכות שיש לנו עד החג, פשוט לקרוא את התהילים, לפתוח את הצפנים ולהתחבר ולנקות, ולפתוח את החוזים החדשים, הנקיים והטהורים של היערה. אז גם ברמה האישית וגם ברמה הארץ ישראלית שלנו פה וגם ברמה הפלנטרית אנחנו רואים שינויים מאוד מהותיים שקורים בעיקר מהחודש האחרון. אם במדינת ישראל זה התחיל מהשיטפון הטראומטי שחווינו פה ואקלים מאוד מאוד לא רגיל, גשם וכדורי ברד באמצע חודש מאי, אם אנחנו עדים לכך שבאמצע חודש מאי ראינו התפרצות געשית ורעידת אדמה במרכז האוקיינוס השקט, ואנחנו ממשיכים לקבל תהודות של רעידות אדמה, אם זה במאווי ובהוואי עוצמה של 6, ואם זה באוקלנד שהיה אתמול בחופי סן פרנסיסקו בעוצמה של 3.5. משהו קורה פה, אין ספק. אנחנו ברמה התדרית מרגישים את זה, לא תמיד יודעים לתמלל את זה למילים, אבל בהחלט מתרחשים פה המון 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 שינויים. בואו נבין שבעצם אנחנו נמצאים בתקופה שנקראת New Age, ואנחנו יודעים שנעשתה פה בחירה, וכבר בעשר שנים האחרונות אנחנו עדים, עם טלוס למורי אנחנו קיימים כבר 8 שנים, ואפשר לראות בעצם את התעודה התדרית שעולה ועולה ועולה, עוד גלים ועוד גלים ומסה של חברים חדשים שמתעוררים אל הזיכרונות העתיקים מלפני 250 אלף שנה, מלפני 400 אלף שנה, מלפני 25 אלף שנה, אותה שקיעה של יבשת למוריה. הזיכרונות האלה עולים ואנחנו בעצם עוברים התמרה תדרית. אנחנו היום הולכים במימד החמישי, ערניים בתוך הגוף הגשמי שלנו עם תודעה פתוחה למדי. אבל לא כל בני האנוש עם תודעה פתוחה למדי, ואז אנחנו רואים באמת מה קורה כאשר אנחנו רואים את אותם חברים וחברות מתוך מקומות מאוד טראומטיים מתעוררים, בדיוק כמו האבא של אחת הבנות שנספתה באותו שיטפון אדיר וקיבל איזשהו אלייטמנט בזמן הקבורה שלה והלוויה, וזה היה באמת קטע מאוד מרגש. זה הכל באינטרנט, הכל צף ועולה, והכל נגיש לנו באותו רגע. לפני שבוע בדיוק, שבוע וחצי, אני נמצאת בבית, ואני מקבלת טלפון מחברה במאו, והיא אומרת לי, הילד, עכשיו יש רעידת אדמה עוצמתית ביותר, ובאותו רגע אנחנו היינו יודעים וראינו בחדשות בדיוק מה קרה לשם. בואו נבין רגע, קודם כל, ברמה הפלנטרית, מה קורה בכדור הארץ שלנו. כדור הארץ שלנו, בעצם אנחנו יודעים כבר, עבר שינוי במקום של מערכת השמש, שביל החלב, ברמה של היקום כולו. אנחנו היום נמצאים במקום מאוד מרכזי. אם אנחנו רואים בטלוויזיה את שידורי האח הגדול, אנחנו האח הגדול ברמה הגלקטית מתבוננים ומגיעים ללמוד מאיתנו מה קורה בפלנטה הארץ היום בזמן הזה. בואו נסתכל רגע בתמונה הראשונה שאנחנו הולכים לעלות בפניכם. והתמונה הזאת היא תמונה של בעצם מקום מאוד מרכזי בפלנטה שהיום הוא רועש וגועש. הנקודה הזאת שאתם רואים בפניכם עם כל הנקודות של רעידות האדמה בטבעת האש, בדיוק שמקיפה את האוקיינוס השקט, ואם תסתכלו במרכז 6.9 הייתה העוצמה של רעידת האדמה שהתרחשה בהוואי ממש לפני שבועיים, עוצמת הלבה שעלתה ממעמקי הפלנטה וכיסתה בתים
המיסה מכוניות, עצים, פרחים, ונותנה בעצם תוואי חדש לכל האזור המזרחי באותו אי געשי. אנחנו רואים שבעצם עבר שינוי מאוד מהותי, ואנחנו מסתכל עכשיו שוב על התמונה העתיקה ביותר של יבשת מאווי. בואו נסתכל בתמונה העתיקה, ואנחנו רואים את יבשת למוריה העתיקה ששקע לפני 25,000 שנה. התוואי הוא אותו תוואי בדיוק, ואותו מקום שהיה יבשת למוריה ושקע, אנחנו רואים שהאדמה עדיין מתחילה שוב להיות אקטיבית. היא מחדשת את העוצמה התדרית אנרגטית, כי אותם מקומות הם עדיין פעילים. ולא רק זה, יש שם אנרגיה למוריאנית מופלאה ונפלאה, שהיא רועדת, ועכשיו היא פשוט עולה ואנחנו יכולים לחבור אליה. וזה זה, ובעצם נכון. זה דבר נפלא ונהדר. נכון, מכיוון שהרבה זיכרונות עולים לנו, הרבה נשמות בעקבות הרעידות אדמה בדיוק בזמן הזה, הם חווים בגוף את הרעידת אדמה הפנימית, והזיכרונות פתאום עולים, וחברים מקבלים פלשבקים, הם מתקשרים אלינו ואומרים לנו, הילד נזכרתי, ראיתי, קיבלתי את הקריאה, רבים מהם מגיעים איתנו בקיץ הזה אל המסע שלנו להר השסטה, שהוא מהווה בעצם את המוקד, את הספרייה הקשית החיה של יבשת למוריה. ואנחנו יודעים לעבוד עם הזיכרונות האלה, אנחנו יודעים לקחת את הזיכרונות הפעילים האלה ולהביא אותם ולעשות התמרה וקיול מחדש ולקבל כלים נפלאים לגופים שלנו הגשמיים, ואיך בעצם אני מתמודד עם הזיכרונות האלה במימד שלנו, במימד החדש. וגם יוצאים פחדים, כי יש טראומות ממה שקרה אז. אז עכשיו בעצם גם יוצא המון אור למוריאני אלוהי, אבל גם יוצא פחד של הזיכרון ההוא. והכל קורה בתוך הגופים שלנו, לא רק בפלנטה, כמו שבפלנטה גם אצלנו בתוך הגוף. ואנשים חווים המון זעזועים, המון טלטלות, רעידות אדמה. זה רעידת אדמה. אנשים עכשיו מרגישים שהם בקצוות. ובאמת אנחנו בקצוות, כי ברגע אחד הכל מתעורר, אבל גם מתעורר איזשהו כאב, איזושהי טראומה. זה משהו שצריך לרפא, והכל ביחד אנחנו תוך כדי תנועה מתנהלים, מתמודדים וחיים, וזוכרים שאנחנו אור. נכון מאוד. עכשיו, הפחדים האלה באמת חשוב לדבר עליהם. וחשוב לגעת וחשוב למוסס אותם. ופה אתם מוזמנים לבוא למפגשים שלנו, בכל יום ראשון במגדלור או כל יתר המפגשים, הכל נמצא בדף הפייסבוק, על מנת שנוכל לדעת לעשות את ההתמרה הזאת. הימים האלה לא רק מרגשים במרכז שאנחנו רגילים לראות של האוקיינוס של טבעת האש, שדרך אגב ההפעלה הזאת מתרחשת לא רק שם. ההפעלה הזאת מתרחשת כגלי אור עוצמתיים שמגיעים ממקור האור האחד, אל הפלנטה, אבל המסה שהם נושאים בתוך אותם מרכיבים אלקטרונים ואותם פרוטונים, התאוצה התדרית אנרגטית כל כך מואצת. הם באים, הם נקלטים בתוך האדמה והם יוצאים עוד פעם אל תוך האנושות. ואז אנחנו עדים לראות שגם בכל מיני מקומות שונים בעולם יש התרחשויות שלא האמנו. מי היה מאמין שקוריאה הצפונית והדרומית התאחדו? יש פה איזשהו כוח שאנחנו רואים את המקום שעלה שוב. הפירוק האטומי, החשיבות של הפירוק האטומי במוקדים מסוימים בעולם, נעשה על ידי גורמים מכיוון שהאנושות הכחידה את עצמה פעם על ידי האטום. No more. שאטלנטיס שקעה, זה היה מכיוון שהאנושות הכחידה את עצמה שם על ידי האטום. לא עוד. האנושות החליטה ונקבע כבר שלא תהיה פה עוד פעם הכחדה. כל הרי האור הפנים פלנטריות, הם כולם מתאחדים על מנת לתמוך בנו במי שנמצא מעל הפלנטה, להרגיע אותנו, לא ייתנו להכחדה המונית נוספת. ולכן אנחנו רואים מה קורה עם איראן, מה קורה עם קוריאה הצפונית, ואנחנו יודעים לשינויים האלה. לפני יומיים, בואו ניקח את אזור ארץ ישראל. אנחנו ניקח את אותם מוקדים, ביום אחד חווינו תעודה אנרגטית, ואז אנחנו רואים אנרגיה ומפץ אנרגטי גדול שיוצאת משם אש גדולה, ניסיון אחרון של החשיכה לאחוז, הם לא יכולים. אנחנו רואים מה קורה שאנחנו לוקחים ומביאים את כל האור שלנו ואת כל המוקד לירושלים בגלוי. לא חוששים לומר, ירושלים היא מקור מרכזי לכל אומות העולם, לא רק לישראל. שם זה המרכז, ירושלים של מעלה. לא סתם ארצות הברית מעבירה את מה שהיא מעבירה את האנרגיה שלה לירושלים, אחריה יעבירו עוד שגרירויות מכל העולם, כי זה שער גדול לכל אומות העולם. ואנחנו ראינו את השמחה שנטע, האור
הנפלא הזה שהיא הביאה כאשר היא יחדה אותנו ביום המרגש ורקדנו כולנו, מה היא בעצם הביאה לנו? היא מביאה את האנושות החדשה. זאת האנושות החדשה. שהיא פשוט פתוחה ורחבה ואוהבת ושמחה כמו שהיא ואיך שהיא, והיא מושלמת ושלמה עם המראה שלה ועם ההתנהלות שלה ועם השירה שלה ועם הכישרון שלה ועם האהבה שלה ועם כל הנפלא הזה, והיא מביאה כאן משהו שמביא כל כך הרבה חופש וכל כך הרבה יצירה וכישרון, אבל ממקום כל כך אחר, וכולם מזהים וכולם אוהבים. היא לא ברבית, אין לה עיניים כחולות ושיער בלונדיני, היא כמו שהיא, והיא שלמה והיא מושלמת והיא אישה והיא סקסית והיא יפה והיא יהודיה והיא ישראלית והיא משלנו, והללויה, זה, זאת האנושות החדשה. וזאת היא גם האחדות. וזה הניצחון. נכון, וזה האחדות, כי אנחנו ראינו איך נטע פתחה את הלבבות אצל כל המדינות באירופה ובעולם. היא באה והיא אמרה להם, אני פה בשביל ליהנות, בשביל לאחד, בשביל להביא איזשהו משהו אחר באמת, ואת הקול של אנשים בכל העולם. וראינו שההצבעה והאחדות הייתה לא מאותם ראשי מדינות דוס פואה, אלא מתוך האנשים שנכנסו לאפליקציה ובחרו אותה, כי היא פתחה להם משהו בצ'קרת הלב. וזאת ההתמרה התדרית הלמוריאנית, ונטע היא למוריאנית, והיא מביאה לנו את הלב הפתוח. אנחנו לא הולכים על המנטל, אנחנו לא הולכים ומחפשים איפה ללמוד את הידע. הידע בתוכנו, הידע בלב שלנו, כאשר אנחנו באחדות, כאשר אנחנו באהבה, כאשר אנחנו מאוזנים, זה מה שקורה, וזאת היא בעצם האנושות החדשה, לכאן היא הולכת, וזאת האמת. והיום אנחנו הולכים בעצם להיכנס אל עיראור טלוס, ואנחנו הולכים לעשות עבודה תדרית, אנרגטית, עם האנרגיות החדשות, העוצמותיות האלה, ואנחנו נצא לדרך. קדימה. אז מי שאיתנו, בואו ניקח נשימה עמוקה. כל אחד מוזמן לשבת בחדר שלו בצורה נוחה, על הספה, על הכיסא, ולקחת עוד פעם נשימה עמוקה לכל הגופים שלנו, להכניס את האוויר הצח. אנחנו עומדים לצאת מעבר לזמן ומעבר למרחב. אל עיראור טלוס אשר במימד החמישי בהר השסטה בצפון קליפורניה. ואנחנו ברגע זה, כל אחד יושב במרכבה הזהובה שלו וראה אותה שהיא מתמלאת באור לבן בוהק. והמרכבה הזאת עולה למעלה למעלה. עולה ועולה ועולה. יוצאת אל בין הכוכבים. וכל המרכבות של כל החברים שבאים איתנו היום למסע משותף, נפגשים, יש פה אלפי חברים שמגיעים ונמצאים איתנו. ואנחנו עכשיו במהירות האור, כל המרכבות היפהפיות, כנקודות אור מעבר לזמן ולמרחב, בתאוצה, מעבר ליבשות ולאוקיינוס. אנחנו כולנו מתמגנטים אל שרבול אור צהוב יפהפה, שלוקח אותנו אל מעמקי הר השסטה, עמוק עמוק פנימה. אנחנו יורדים עמוק עמוק פנימה אל תוך האדמה, מעמיקים ומעמיקים, וכל המרכבות נעצרות כבר במתחם המרכבות של המימד החמישי בעיר האור טלוס, ואנחנו נעצרים ויוצאים כל אחד עם גוף האור הנפלא שלו, כולנו ביחד. והנה מגיעים שני מדריכים מעיראור טלוס, מברכים אותנו לשלום, מאושרים לראות אותנו פה היום. חיכו לנו. ואנחנו מתחילים ללכת אחריהם כקבוצה, בשביל לבני קריסטל. והשביל הולך ומתפתל, הולך ומעמיק על רובד ההתארות. רובד ההתארות הוא איכותי ומיוחד. בשלב הראשון אנחנו מגיעים לבצע שם איזור תדרי, ושחרור אנרגיות שדחוסות בגופים שלנו. והנה שער קריסטל עצום נפתח בפנינו, ואנחנו כבר נכנסים בו. ואנחנו נכנסים בשער הקריסטל, והנה בריכות מים חצובות באדמת קריסטל מופיעות בפנינו בצבעים שונים.
צבעי הלהבות המקודשות. ואנחנו כבר נכנסים. וכל אחד בוחר באיזה בריכת מים הוא רוצה לבצע שלוש טבילות התארות. המים חמים ונעימים. ואנחנו כרגע נכנסים פנימה. ניקח לכך מספר רגעים עכשיו. עם כל טבילה, ננשום עמוק ונשחרר. עם כל טבילה אנחנו פותחים את הצ'קרות ומסה באנרגיה שדחוסה משתחררת החוצה. המים הם מי קריסטל נוזלי נטמעים בגופי האור שלנו. מולקולות חיות ממלאות אותנו. ההשפעה היא גם על הגופים הפיזיים, גשמיים, רגשיים ומנטליים. וכבר אפשר לראות את גוף האור מתרחב, מתמלא, מואר כולו בניצוצות של אור. וכל אחד יוצא מבריכת המים האישית. נעטף בגלימה של אור. ואנחנו כולנו מתאספים והולכים אחרי המדריכים שלנו. מאיר האור טלוס. ואנחנו מרחפים אחריהם והם לוקחים אותנו. הישר בשביל לבני הקריסטל. ואם תראו בשביל יש קריסטלים יפהפיים בגדלים שונים, בצבעים שונים. והם מעדדים ואנחנו ממשיכים והולכים אל מרכז עיר האור טלוס. ואנחנו מגיעים אל אהבת התמיד הבוהקת, גדולה, יפהפייה, עוצמתית. כ-60 מטר גובה. ואנחנו עומדים ממש בסמוך אליה. והנה מגיעים אלינו, אחים ואחיות, טלוסיאנים. משפחה שלנו באים לברך אותנו היום על כך שהגענו. באים לתמוך בנו. לכל אחד ואחת מאיתנו. דמות טלוסיאנית אשר נעמדת ממש מולנו. תרגישו את האנרגיה. תושיטו כפות ידיים, נוגע לא נוגע. תשלחו קרן אור של אהבה מהלב שלכם אל הלב של הדמות. והיא שולחת בחזרה או שולח. והדמות הזאת תלווה אתכם במסע. ואנחנו ממשיכים והולכים עם המדריכים שלנו. בשערי האור טלוס, ואנחנו הולכים באותו רחוב ראשי, אפשר לראות את המבנים בשני צידי הרחוב, חלקם קריסטלים גבוהים וחלקם קריסטלים כיפתיים, ואנחנו ממשיכים והולכים אחרי המדריכים שלנו, והנה הם לוקחים אותנו בשביל שמתחיל ללכת בצורה ספירלית ולוקח אותנו עמוק עמוק למטה, אל מעמקי האדמה. אנחנו יורדים ויורדים עמוק עמוק עד אשר מגיעים לחלל כיפתי יפהפה בנוי מקריסטל צלול וטהור קוורץ. ואנחנו עומדים כאשר במרכז יש שולחן גדול ענק שקוף קריסטלי. אנחנו נעמדים מסביבו כולנו. המבנה הקריסטלי הוא בנוי ואפשר לראות את רשת הקריסטל העדינה שמרצדת ולהרגיש את האנרגיות שעוברות במהירות. המבנה הוא עצום בגודלו. ואנחנו הרגענו לאחד ממרכזי הבקרה בעיר האור טלוס. ומתוך המרכז הזה אפשר להתבונן על הנעשה מעל פני השטח. בפלנט הארץ, ואנחנו מתבוננים בנקודה הראשונה ורואים את האוקיינוס השקט ממש מסביב.
התבוננו, ואנחנו כל אחד יכול לראות את נקודות האור לאותם מקומות פעילים אקטיביים. ובמקום הזה אפשר לראות כי טבעת האש היא אותו מרכז, אשר באותם ימים עתיקים הייתה והתקיימה היבשת למוריה מוכרת לנו כמו. ועל האדמה הזו אשר רובנו הילכנו עליה מאותם כוכבים שהגענו בימים עתיקים, וקיימנו את החיים שלנו באותם כפרים והתיישבות יפהפייה, אשר עסקה ויכלה להכיל את תדרי אור האלוהות הגבוהים בממד החמישי, השביעי ואף יותר, ובהתגלמות בגופי האור שלנו אשר עמם הילכנו, והיו אשר הלכו באותה יבשת על האדמה הזו בגופים הגשמיים בממד השלישי, והיו עמים מרובים אשר היו על האדמה הרבה הזאתי, והרמוניה ואהבה היא אשר הייתה וקילה את האדמה הזאתי. ובאותם ימים, מאות אלפי שנים, התקיימה ההתיישבות. ומקדשי האור הם אשר הכילו את מוקדי האור מהפלנטה ואף אל מעבר אליה. והם אשר קהילו והכילו את התקשורת הגלקטית עם אותם 144 כוכבי גריה אשר הגיעו להזריע את זרעיהם ברחבי כל הפלנטה. ולפני שהם נדדו למקומות שונים, המעבר שלהם היה מאותה אדמה מקודשת, אדמת למוריה. ועל כן יש כה רבים אשר מתעוררים אל אותם זיכרונות על אותה האדמה הזאת. וכאשר התקבלה ההחלטה לשקיעת היבשת ולסיום תפקידה והווייתה כאדמה מוליכה, ומעצם האנרגיות אשר קיבלו תפנית ושינוי בפלנטה הזאת, נעשה חיתוך תדרי מסביב לאותה יבשת וניתוק שלה מאותה יתר היבשות. והחיתוך הזה נעשה בכוחות הבריאה האלוהים על ידי אותם כהני למוריה אשר הקפידו איכן יעבור החיתוך מאותה האדמה. והחיתוך הזה עודנו מהדהד כצריבה על אותם חופים ואותה יבשת אשר שקעה, ואותם חופים מעל האדמה חשים את הניתוק ואת הכאב של הניתוק שנעשה בחיתוך התדרי, כפי שהוחלט באותם ימים מאותם המועצת השמבלה הפנים פלנטרית ואותה המועצה הגלקטית. כאחד הייתה ההחלטה על החלטת השקיעה של אותה יבשת ואותם נשמות אשר חוו את הטראומה חשים היום את אותה טראומה ואת אותם מחווים אשר הם בפתאומיות יתרה קיבלו ברמת הנשמה שלהם, אשר נחרטה השקיעה הזו בפתאומיות מרבית. והיום כאשר הפלנטה מקבלת את תעודה האנרגטית הגבוהה ביותר מאותם כוכב האור, ומאותה בריאה נכנסים אותם אנרגיות המעדדות הם את הריפוי והאור האלוהי והאחדות והאהבה והרמוניה. והריפוי הוא אשר הולך להתבצע באותם קווים אשר מאגנים את אותם קווי החוף בטבעת האש המוכרת לכם, אשר רוטטים הם מחדש ורוטטים הם את אותם זיכרונות החיום. האדמה זזה והאדמה נושמת אחרת, מכיוון שזיכרונות השקיעה מתעוררים מחדש, והריפוי הוא אשר הולך להתקייל. יבשת למוריה היא אשר נבראת מחדש ושרה את שירתה מחדש. והיבשת אשר מקיילת עצמה מחדש היא אשר בוראה עצמה בממד השביעי ועד השנים עשר. ולכן יש רבים מבני למוריה אשר חשים את האחדות בתוכם, את ההתעוררות ואת הזיכרונות. יבשת למוריה תעלה מעל פני המצולות
הוא תאחד את עצמה ברמת הממדים הגבוהים מחדש, ואותם ממשקים אשר נפרדו, התאחדו בשנית. ואותם ממשקים אשר אנו היום חשים אותם, וההפרדה אשר מתקיימת בין המימד השלישי לחמישי והשביעי, כאשר אותה אדמה בפלנטה תעלה אל מימדי האור החמישי עד השביעי, יהיה איחוד מחודש של אותה האדמה לאחדות. ולכאן שואפת פלנטה הארץ אל אחדות יבשתית, תודעתית, פלנטרית, אנרגטית, אנושית, כאחת. התהליך הזה הוא תהליך אנושי פלנטרי אשר בני האנוש מתחילים לקייל בתוכם, כאשר בתוכם הם מקיימים את האחדות תחילה ברמה הקוטבית בין גופם הגשמי בממד השלישי לבין תודעתם בממד החמישי. וכאשר האחדות זו נוצרת, תודעתם נפתחת והזיכרונות מתעוררים, וכאשר תחילה עליהם לרפא עצמם מאותה שקיעה טראומטית, יוכלו הם להכיל את השלם בתוכם באותם אחדות שילבשת למוריה המתעוררת ונפגשת מחדש ונבראת מחדש בממד תודעת החמש. והמקום אשר כבר מכיל את השלמות בין חיבור יבשת זיכרונות למוריה אל תודעת הממד השלישי היא הר שסטה ומרכז עיר האור טלוס. ולכן בני למוריה רבים מקבלים את הקריאה להגיע אל אותה נקודה פלנטרית פתוחה. ולאשר ליבם טהור יוכלו להגיע ולקייל מחדש את הגופים שלהם, את הזיכרונות ואת התעודה. וממרכז טלוס למוריה ישראל, רבים אלו אשר יגיעו בקבוצות, קבוצות אשר מאגנות הן תעודה מסוימת ברמת הקולקטיב וברמת פרט הקבוצה, ולכל קבוצה יש ייעוד ייחודי, ומאותם ארגוני טלוס למוריה הגלובליים בכל הפלנטה הם אשר עולים ואוחזים ככהני למוריה את זיכרונות למוריה, ונפגשים הם בשערי עיר האור טלוס מיפן, מאוסטרליה, מקנדה וצרפת, מארצות הברית, ועוד אותם ארגונים של טלוס הגלובליים הם אלו אשר מאגנים ככהני למוריה את הזיכרונות המידעים, וכאשר מתאחדים מהם לאחד על אדמת שסטה מבצעים מהם ריפוי רב מימדי של עבר, הווה ועתיד אל אחדות ואל התעוררות תודעת למוריה בשירה מחודשת. ועל כן היום המרגש הזה, וכאשר עדים אתם אל התהודות ולאותם שינויים ברמת האדמה, ברכו אתם על כל השינויים ואל נתאחזו בפחדים, אלא בשירת למוריה שירו אותה והיו מאושרים על כך שההתעוררות מתבצעת גם ברמת הגשמית תדרית אשר אותה אתם חשים. כפי שרואים אתם, אנו מקפידים שלא לפגוע בבני האנוש, והאדמה אשר נעה, נעה אי ברכות, תוך כדי התחשבות באנוש אשר חי באותם מוקדים המתעוררים ונרפאים בימים הללו. האם יש לכם שאלות עד כאן? וואו, זה כל כך גדול וענק שקשה להבין, למרות שהלב שלי מרגיש את הדיוק, ממש דיוק קריסטלי. מה עלינו לעשות על מנת לשמור על האיזון שלנו בתוך כל הרעידה והפעימה הזאת? תחילה אהובים עליכם לקייל את הגופים שלכם ולעבוד עם קרני הלהבות המקודשות. כאשר מפגשי טלוס למוריה בישראל וטלוס למוריה הגלובליים רואים אתם כי יש מקום לעבודה תדרית הן בגופי האור שלכם ובהורדת האנרגיה אל הגופים הגשמיים שלכם ביום יום, בחשיבה, במילה ובמעשה.
עליכם להבין יקרים, כי אנו מעיר האור טלוס, מקפידים לעבוד איתכם, וכי אנו ניגשים לכם ונגישים לכם בכל רגע ורגע במרכזי האור, המפקדה, אנו רואים אתכם, ואנו מטלפתים איתכם ונגישים, ורבים מכם הם אלו אשר מקבלים את הקריאה להגיע אל מסעות ההתעלות עם טלוס למוריה. טלוס למוריה, אותו תאור, הוא המהגן את האור בתהודתו הטהורה ביותר. כפי שקיבלה הורליה לואיס ג'ונס והעבירה אותו אל אותם ארגונים בכל הפלנטה היפהפייה הזו. אהובים, תאמינו, וכאשר אתם יוצאים לשערי האמונה, יכולים אתם להגשים ולברוא בחייכם הגשמיים מהלכה למעשה, ולפתח ולפתוח את אותם זיכרונות למוריה, ולהכיל את אור האלוהות ואת האהבה והרקות בכל תאי גופכם. חזרו הביתה אהובי ושובו, שובו אל אדמת למוריה אשר מתעוררת מחדש בשירתה הנפלאה. הביאו את האור שלכם ויחזו ידיים, ואנו עומדים בפני פתיחה הדירה בחיבור מטלוס ויליג' בישראל, הממוקם בנקודת אור מאוד משמעותית לזמן הזה, בחיבור לאהבת התמיד בעיר האור טלוס, ואלו אשר יגיעו מפתחון ליבם על המוריאני ויקחו חלק בעיבוי תדרי אור למוריה, יעברו הם בשערי הזהב אל המימד הנשגף השביעי, והשפע הוא אשר יחיו הם אותו. וכשליחי למוריה, רבים הם בני האור המתעוררים ומגיעים ומברכים אנו אתכם, כי הזמן הזה כה יקר. ולאותם בני למוריה חיים באזור ובנקודת ישראל, אהובים, מקדו את התדר שלכם בלבכם, והקפידו לעבוד מצ'קרת הלב, ואנרגיית למוריה היא המעדעדת ותומכת באותם בני אנוש הפוסים על האדמה הזו, ולב ירושלם היא אשר בוקעת, ובתשדורת ישירה עם לב למוריה נעשית עבודת העלאת התדרים וריפוי ירושלם של מימד שלוש, ופתיחתה לשער אור טהור המכיל את כל אותם רבדי ניצוצות בני האלוהים מכל הדתות, מכל העמים, לאחדות פלנטרית ושערי האור בשערי מעגלי בני האור, וריקודי האור ייפתחו מחדש ויעלו בני האור אל ירושלם לעבודת אור, וככל שפתחי עוד ועוד, יבואו אותם בני האור מכל רחבי תבל לעשות את עבודת האור שלהם ובחיבורם אל מקור הבריאה האחד, אל לב האלוהות ולאחדות שלהם עם מקור הווייתם הגבוהה ביותר. ואזי אהובים, כאשר רבדי ה-DNA שלכם יתדרו את תדרי אור מימדי האלוהות הנשגבים, אין עוד 20% או 30% בלבד מבני האור הם אלה יכילו את הפלנטה, אל הפלנטה כולה כ-100% מבני האנוש אשר יכילו אותה יהיו הם בתודעת האלוהות הנשגבת. ראו את החיזיון הזה אשר מתרחש, והוא נולד בפתחו כבר בימים אלה ממש. האם אתם מבינים זאת? האור
הפתיחה התדרית אנרגטית, אשר תראו בעשור הקרוב בפלנטה הארץ, משמעותית היא עד יותר. המדענים שלכם אשר גילו כבר כוכב תואם אל פלנטה הארץ, אך כרגע רחוק, מכיוון שאת הכלים, התעופה שלכם, הנגישים למעברים הללו, טרם הוצאתם בגלוי, אך כאשר ייצאו הם בגלוי, תהיה התניידות אל אותה כוכב נוסף, וכוכבים נוספים כפלנטה הארץ. כוכבי גן העדן מחכים הם לכם. יהיו מודעים כי לא נאפשר לארס נוסף בכוכב זה. האם יש לכם עוד שאלות? וואו. מאוד מאוד מרגש כל מה שאמרת. זה המון אינפורמציה וזה המון אור וזה המון הזכרות וזה המון התרגשות. הייתי רוצה שתרחיב לנו קצת אולי מה הולך לקרות בטלוס ויליג' ב-21 לשישי? מה החוויה האורית או האלוהית שהולכת להתרחש על פיסת האדמה הזאת שנוגעת בעזה ונמצאת כאן בארץ ישראל, ומה המשמעות שלה לעולם כולו? עליכם להבין כי קו הרצועה כפי שאתם מכנים זאת, בני פלסטין, כיום חלקם מונעים מאנרגיית השחור אשר עודנה אוחזת, אך אתם תופתעו לדעת כיצד כל היחידה הזאת תטוהר ותנוקה מהחשיכה. ואותם בני אור המתגלמים שם ורוצים לאחוז בחיים, תיפגשו אתם איתם מלבכם לליבם. והשערים יהיו פתוחים והמסחר והכלכלה יפרחו באזור זה. ואותה נקודה אשר תיפתח ביום המוהר של השנה בשנת החי, תווה היא חיים חדשים בכל אזור ישראל והמזרח התיכון, כי השערים ייפתחו בשערים ישירים אף לאחריכם בארץ קם, הלוא עם מצרים העתיקה. האם יכולים אתם לראות את השערים פתוחים? ואכן ביום האור נקודה תפנית תתבצע, ואכן מסד בני האור אשר יגיעו באותו היום יקבלו עמד ברכת הבריאה בכבודו ובעצמו, ויעברו התמרה והיו בנשגבות לאין הבנתכם הגשמית ברגע זה, והפתיחה אשר תהיה לפתיחת תדרי האור וההערה. המילים קטנות לנוכח חשיבות המפגש ביום הזה. נקודת שער משמעותית היא הל חזור. ועל כן אותם בני אור המקבלים את הקריאה מוזמנים הם להגיע. מכל אותם 144 בני הכוכבים, אחים ואחיות לבני למוריה הם. וכאחד באחדות השירה תהיה אחדות הלבבות לאלו אשר בחרו לקחת חלק בהתעלות פלנטה הארץ בזמן הזה, ואיתה התעלות היקום דוהל ואף מעבר אליו. רוצה אני לברך אתכם מאיראות אלוס. מאושר אני לראותכם. אוחז בידיכם ומחבק אני אתכם. מליבי שולח תעודת אור אלוהית ואהבת האינסוף. מוגנים אתם ילדיי בני למוריה. שובו הביתה. הנני, אדמה. אנו מודים לאדמה וממרכז הבקרה. בואו נשלח קרני אור מכפות הידיים על כל אותם נקודות אקטיביות באוקיינוס השקט ולב, אוקיינוס השקט, שקרת הלב אל הוואי, לב, זיכרון, יבשת למוריה.
ואנחנו שולחים לכל אותם המקומות את האור הנפלא הזה, שיגן על אותם בני אנוש אשר חיים ואוחזים את התדרים הגבוהים, ואותה אנרגיה של ריפוי. נראה עכשיו באותו שולחן עגול את אזור ארץ ישראל, ובואו נשלח לבני עזה, לפלסטינאים, נשים, גברים וטף, אור ואהבה, ונפתח את הלבבות. אנחנו רוצים באחדות, בשלום, להכיר, להיפגש, לאהוב, להתחבק אתכם. בואו נבקש את כל אותם בני אור הנוכחים שם לצאת עם הקול שלהם, להביא את האור שלהם, ללא חשש, ללא פחד. בואו ניתן להם את הכוח ואת העוצמה. ובואו נשלח אור למרכז ירושלים. נשלוח אהבה ותמיכה והגנה. שומרי השער נוכחים שם, ושערי ירושלים של מעלה פתוחים למי שליבו באהבה. ניקח נשימה עמוקה, וכולנו לאט לאט יוצאים מהחלל הזה. מודים על ההזדמנות וחוזרים בחזרה עם המדריכים שמלווים אותנו הישר למעלה למעלה באותו שרבול ספירלי. עולים ועולים ועולים וכבר רואים את המרכבות האישיות שלנו. אנחנו נכנסים פנימה. נפרדים לרגע קל מאיר האור טלוס בידיעה שנוכל לחזור לכאן מתי שנרצה. ואנחנו כבר עולים למעלה למעלה בשרבול אור נפלא, בוהק, ועולים למעלה למעלה, גבוה גבוה, ויוצאים. יוצאים מהר השסטה, גבוה גבוה אל בין הכוכבים. עולים ועולים ועולים ובמהירות האור. אנחנו פונים מזרחה. מגיעים לארץ ישראל, וכל אחד עם המרכבה האישית שלו חוזר אל הבית שלו, אל החלל ממנו הוא יצא, אל הגוף הגשמי, ואנחנו מתחברים בחזרה, ולאט לאט מלטפים אותנו בידיים, רגליים. לוקחים נשימה עמוקה וברוכים השבים. שלום לכולם. הנני אשר הנני, הנני אשר הנני, הנני אשר הנני. ברוכים השבים. אהלן אורכה. אהלן. וואי, איזה עולם יפה הולך להיות כאן. כולנו שותפים לבריאה ולבנייה ולהתגשמות הזאת. אני כבר רואה אותנו בהיכל, בטלוס ויליג' יושבות, ומגיעות החברות שלנו מעזה, ואנחנו ביחד רוקדות ומתחבקות ומדברות ולנות ושרות וחוגגות, וזה מה שהולך להיות, חברים יקרים. ואנחנו עכשיו בימים המקודשים האלה. פשוט מרגש. וואו, באמת, היה... זה מאוד מאוד מעודד מה שנאמר פה היום. כי אני ראיתי את זה קורה. פשוט ככה. וזה ברכה... מופלאה, וואו, איזה הודיה. אני רוצה להודות לך, אדמה, תודה רבה על שירת עלינו. ואנחנו מזמינות אתכם לעשירי לשישי, לבריכה במעיינה, בריכת מים אמיתית, שבה אנחנו עושים ריפוי ומתחברות אל המאסטריות בתוכנו ולחוות הוורד. וכל מי שרוצה להגיע ליום החגיגי של ה-21 לשישי, כבר מוזמן, כל הפרטים בפייסבוק, תיצרו קשר עם שלומית, היא יש את הקשר שלנו, כל הפרטים דרכה, ואנחנו ניפגש שם, ואנחנו מחכות לראות אתכם, ביחד עם אדמה ועם המאסטרים. ואנחנו רוצות להודות לכולכם, ואנחנו ניפגש שוב בשידור, בשבוע הבא, ביום רביעי, ברדיו החיים הטובים. תודה רבה רועי, ושבוע נפלא לכולנו. חג שמח. חג שבועות שמח. הללויה. הללויה. שלום. פיס. Namaste.